די כבר לומר, זה כישרון בציור. אם אתם לא מצליחים לצייר מסרטון ביוטיוב, זה לא כי אתם לא טובים, זה כי המורה שהעביר את החומר לא העביר את זה בצורה נכונה. כדי לצייר ציורים ברמה כזאת גבוהה, לא נולדים עם כישרון מיוחד. פשוט צריך לדעת ממי ללמוד ולרכוש טכניקות נכונות בציור. שבברון מתחילה להתלבש, אין לי סבלנות, אני קופצת לחמש, ארבע חברות, שלוש...